terrific. הלכתי קילומטרים לא שאלתי למה 36 חודשים נתתי להם שמה בסדר עבר, אני לא עושה דרמה רוצה לספר כל העיר הזו נמה אני חלמתי חלום ואני מחפש את הפשר שבו אני אמן צה ואף אחד לא השאיר לי פשר מולד של שבילך אבל אין במים ארום על הבמה וכולם תמיד מידי אליי דיסקו, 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 קפה שחור סיגר דבר סקס ופרי מי אני מה אני מה מה אני רוצה להיות נשק היד וזרות כתוביות חותך את החיים בלי להפתן מסתיר סימנים שעולך להתמודד הציטי ציפוי בסוף תורף בשר הבטחתי להציל לא לוותר על שום דבר חשבתי איזה קוס כבר לסדר את הקופסה מוציא בטרות זה נשאר על הקופסה לחבר שם לקשר גם בקשר 40 לאחר שגל פגישה ומאשים את הפקקים חולר את הדבר No, I know disco, I make you fish. Danny, come on, go disco. Oh, okay, disco! Yeah! Danny, that looks very good. You're going to be a big hit at your bar mitzvah. So, okay, Mr. Big Pinacher, I now see you disco. No, I'm making dagim, I know disco. A real man, he can disco and cooking dagim. So let's go. Costume is for you. No. And it's for you. Opa! Opa! Look for me, eh? No. No. Papala, what is going on? Just some bullshit talking. Got us on! Let's go! Hey! I'm on vacation here. Can't you see this? You promised me time off. Get someone else to do it. Are they gonna hurt him? No one can hurt this Zohan.